באותו דבר, ולא להגיד עכשיו אפשר להקל, ללכת למקום עם תערובת בשחייה כי זה החופש, רחמנא ליצלן, או כל מיני דברים כאלו. אם אני אראה אותך, פיקס, אותה חיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה אומר שהפנמת את האחד. איפה אני רואה שהפנמת את האחד? בדלת אני רואה שהפנמת את האחד. אומר על זה רב אשי, כן, אבל לזה, כדי שבן אדם יוכל להיות פיקס אותו דבר בכל מקום ובכל מצב, שזה נורא קשה. הרי אני מושפע מאירועים בחיים שלי. אני מושפע מסביבה. אם אני מסביבה שזה דבר אחד, מסביבה אחרת, זה נורא קשה. כאילו, סומכוס אמר לי, תעשה אחד, תחשוב אחדות השם בצורה ככה כללית. אהבתי. אז הגיע הוא, רב אחא בר יעקב, תקע אותי. הוא אומר, לא, אבל זה אומר שאתה תהיה אותו דבר כל הזמן, איפה שרק תהיה. אתה בעצם אומר, לא רק אחד אלא אחים. רגע, אני מתכוון בקיץ, אקופולקו. אתה מבין, בוליביה. זה כל מיני דברים, יש תוכניות. אוקיי, ואיפה זה לא שמח? אז, בא רב אשי, אתה יודע איך אתה עושה את זה? חטא, מה חטא? פה בא חידוש יפה מאוד של רבי יוסי יצחק. כשאתה תזכור, שיש לך שמיים למעלה, שבע למעלה, וארץ למטה, נמצאים אצלך. למה? כי יש לך נשמה, והיא כמו שבעת הרקיעים, ויש לך גוף שהוא כמו ארץ. כשאתה תבין שאתה מסמל את החטא, שאתה עולם קטן, ושהקדוש ברוך הוא בעלה ברא אדם הראשון יחידי, כדי להגיד גם בשביל נפש אחד, היינו בוראים את העולם, וכל המציל נפש אחד מישראל כאילו הציל. למה מלא? כי... אבל תיישם את זה על עצמך. אז, כשיהיה לך את הערך העצמי שלך, אתה תוכל להישאר פיקס בכל מצב. למה אתה מתנדנד? כי אתה רואה את עצמך כגשמי עם מחויבות לרוחני. ואז, אם אני במצב טוב, אני יכול להתחייב, סבבה, הכל הולך טוב. אם אני נמצא במצבים של מתח וזה, ולחץ חברתי, אני אומר, הקדוש ברוך הוא באמת מצטער עם כל הכבוד, אבל פה זה לא, זה לא יהיה אפשרי. בואו נדבר שבוע הבא. זה, פה זה לא אפשרי. זה כשאני והקדוש ברוך הוא, אני תופס את זה כשני דברים נפרדים. אבל אם זה אני, כי אני אחת, הנשמה והגוף שלי, זה אחת, אז אני תמיד נאמן לעצמי. אני תמיד אני. כשאני צריך להגיד למישהו, תגיד לי, אתה, כן. ואתה גם שבוע הבא, כן. ואתה גם כשתלך בחופש, כן, אני זה אני. מה אתה רוצה? כאילו, לפעמים כשאני מישהו היה בגיל 15, 20, אולי הוא עדיין לא היה סגור, כן? אבל אני לוקח מישהו, אני לוקח זמיר, לוקח כל אחד מכם. אתה, כן, אני. אשתי לא אוהבת את זה, אבל מה לעשות? אני. תבין? אז איך אתה לא תעזור את הקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, כשאתה תבין שזה אתה, שזה לא משהו שהוא חוץ ממך. כשאתה חושב שהוא חוץ ממך, כמו שזה חבר שאתה עושה לו טובה, אז אתה מתקשר ואומר לו, אני נורא מתנצל, חשבתי, רציתי, אבל ממש סליחה, אבל זה לא יהיה אפשרי, נכון? הוא לא יודע, כי אשתך אמרה, זה לא בא בחשבון. לפני שאלה חזרתי בתשובה, זה סיפור בדיוק מסכים. לחיים, לחיים. ואני נסעתי להכי לפורטוגל. עכשיו זמני תפילה לא היו כאלה פורים, מנחה, ערבית, הכל...